שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי בסרטון נסיעה מאוד מאוד נדיר. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ בלייקים ושיתופים כמובן. אני רוצה לספר לכם סיפור שקרה לפני יומיים שלושה, סיפור מאוד מוזר, והוא קשור, לא קשור אבל מעניין שזה יצא באותו זמן. בשבוע האחרון הוצאתי סרטון על עלות של החלפת סוללה ברכבים חשמליים, וגם על מקרה אחד של איזה בחור שהסוללה שלו פשוט שפקה חיים אחרי כמעט קצת פחות מ-200,000 קילומטר. anyway, אני אשים לכם קישורים לשתי הסרטונים האלה. הנושא מה שאני הולך לדבר עליו הוא לא קשור לזה, אבל זה מעניין שזה קרה באותו זמן. anyway, אני נוסע בטסלה מודל Y עכשיו, כמו שאתם רואים, הורדתי חבר בשדה התעופה. ולפני איזה 3-4 ימים, משהו כזה, הייתי באיזה בר עם חברים, אנחנו יוצאים כל שבוע לבר, וככה ב-10:30 בערב יצאנו מהבר, נכנס לאוטו, ואני רואה את הסטיקר הזה, כמו שאני מראה לכם עכשיו. סטיקר שאומר שלמעשה הסוללה הגיעה למקסימום הטעינה, שזה בסך הכל היה 270 קילומטר, והיא לא יכולה להיטען או משהו כזה, ואתה צריך לקחת את זה למרכז, לטסלה סרוויס, אוקיי? למרכז טסלה. אז אמרתי לה, אולי זה איזה גליץ' קטן, no big deal. אוקיי, the next morning, בבוקר, שוב אותו דבר. הגעתי לעבודה, יש לי מתן בעבודה, אני טוען את ה... הוא נסה לטעון את הרכב, אחרי שנייה אומר, charging is complete, כלומר, אתה לא יכול לטעון, that's it. אני לא פחדתי, אבל זה לא נעים. זה לא, מלחיץ לא נעים. עכשיו, למזלי הטוב, יש שלושה טסלה סרוויס סנטרס באזור שאני גר, בערך 30-40 קילומטר מאיפה שאני גר, אז לא נורא, לא נורא. אמרתי, טוב, whatever, אני עושה את זה כל הזמן. עכשיו, זה לא מוביל סרוויס. עשיתי, פתחתי קריאה, ולמזלי, אחד מהסנטרים היה פתוח למחרת בבוקר, 8 בבוקר. אמרתי, יופי, ניקח את הרכב, סבבה, הכל יהיה בסדר. הגענו הביתה אחרי העבודה, טענתי את הרכב בבית, עכשיו הוא יראה לי גן, קומפליט, לא ניתן. בסדר, שעתיים, שלוש, אני בודק באפליקציה, אני רואה שהרכב ניתן במהירות של קילומטר בשעה. אמרתי, טוב, הגס, דרך חשמל, עניינים. בלי קשר לזה, ממש, בלי קשר למה שאמרתי לכם, קיבלתי את הסופטוור אפדייט, את עדכוני תוכנה שאנחנו אוהבים, נעשה עליו סרטון אחר כך. עדכון תוכנה 2023.20.38.6, אוקיי? וואטאבר, לא נתעכב עליו. אמרתי, טוב, הרכב נטען קילומטר לשעה, כי לא רציתי לבזבז יותר מדי אנרגיה, אמרתי, אוקיי, do it, did it. אחרי הסופטוור אפדייט, איזה שעה, שעתיים אחר כך, אני מסתכל באפליקציה, ואני רואה שהרכב התחיל לטעון, 32 אמפר, כמו שיש לי בבית, בערך 48 קילומטר בשעה, חזר לחיים. הסוללה נטענה עד 80%, בכיף. יצאתי, עשיתי סיבוב בשכונה לראות אם הסטיקר הזה יופיע, לא הופיע מחדש, נעלם, לא נודע. חזרתי הביתה, טענתי אותו עוד קצת, רציתי לראות שהוא עובד, עובד. למחרת בבוקר משכתי את המחט של הטעינה ל-85%, עובד. והיום בבוקר, כמו שאתם רואים אותי עכשיו, נסעתי, הכל בסדר, אני תכף אגיע הביתה, אטען אותו. קודם כל ביטלתי את הפגישה עם הטסלה סנטר, אמרתי, עזוב, לא רוצה, זה כאב ראש, לא רוצה לעשות את זה. אבל מה שכן מעניין, אני לא יודע אם זה עובד ככה בארץ, כשאתה עושה קריאה לתיקון, לפגישה בטסלה סרוויס סנטר, הוא אומר לך את הפגישה וזה, וגם אחר כך הוא אומר לך cost estimate, הערכת מחיר. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? מפני שהרכב הזה הוא כבר מחוץ, יש לו 90,000 קילומטר, אז הוא מחוץ לאחריות הבסיסית. אבל עדיין יש לו את האחריות של ה-192,000 קילומטר או 8 שנים, הרכב הזה הוא רק בן שנתיים. כלומר, אני עדיין תחת האחריות של הסוללה והמנועים. אז כשהלכתי לקוסט אסטימט, להערכת מחיר, היה אפס. כלומר, שלמרות שהרכב יצא מאחריות הבסיסית, הוא עדיין תחת האחריות של סוללה, והגס צ'ארג'ינג, טעינה, זה קשור לסוללה. זה מה שזה נאמר, אני לא יודע, האמת, היא לוקח אותו ואומרים שזה משהו, אז אני לא יודע, אני רק משתף אתכם במה שקרה. אז זה מאוד מאוד מעניין. עכשיו, אני לא אומר שאתם צריכים לעשות מה שעשיתי, מקווה שזה לא יקרה לכם, כי זה מה זה לא נעים.
אתה פשוט מרגיש, אתה נגמר לך הדלק ואין תחנה דלק באזור. Nothing. אז זה פשוט סידר את עצמו, יכול להיות שזה התוכנה, יכול להיות שזה זה. עשיתי גם ריבוט פעם אחת. את ההארד ריבוט הזה, את ההתחול הזה. זה לא עזר. זה פשוט הסתדר מעצמו, אני לא יודע, אני לא חושב שזה קשור להתכון התוכנה, אבל who knows, אי אפשר לדעת. הכל בסדר. אז רק רציתי לחוק את זה, את הניסיון הזה איתכם, אם לכם יקרה דבר כזה. Just charge it in. יכול להיות שזה יעשה לעצמו רק ריקליברציה. אוקיי? ריקליברציה. זהו, זה הסיפור. שיבוא שלום עלינו ועל כוחותינו. תודה שצפיתם, וניפגש בסרטון הבא.